מוצגת כאן מערכת קדמית של אתר בינלאומי לשפות, מערכת קולטת הזמנות של טיולים מרוכבים, חבילות שמורכבות מכמה טיולים, עם מקומות איסוף, עם מלונות, עם מערכת הזמנה של מלונות. המערכת הזאת מסוגלת לעשות את הדברים הכי מתקדמים במערך התיירות. אנחנו נראה לכם עכשיו הזמנה של טיול אחד לדוגמה, שלהם בים המלח. זה הטיול, הזמנה, וכאן הגענו לדברים החשובים. יכול להזמין את כל הפרמטרים, והמערכת מחשבת בחלק האחורי את המחיר, כיסאות תינוק, מחלקה, שימו לב, עיר איסוף, מלון, מערכת חשבה. המערכת חישבה את המחיר. אנחנו יכולים לחזור ולשנות את ההזמנה. נוספים לעגלה, וכאן מתקדמים לסיום. זאת הזמנה של טיול פשוט. ניקח חבילת תיאור שמורכבת לדוגמה מכמה דברים ביחד. אנחנו נראה, אלה הטיולים שמהם מורכבת החבילה. החבילה כבר מורכבת מהטיולים, אנחנו מבצעים כאן הזמנה, ואת המסך הזה אנחנו כבר מכירים. אפשר כמובן להוסיף נוסחאות ככל שצריך. עכשיו, את אותה מערך יש לכל סוכן שלכם. כל סוכנות נסיעות יש לה back office, ממשק אחורי שהיא עושה את ההזמנות האלה, רואה את הלקוחות, יכולה לשנות את ההזמנות. הכל נעשה אונליין. אנחנו עוזרים כאן לחסוך כוח אדם מאוד גדול. טעויות נחסכות כאן. אנחנו כאן השלמנו את ההזמנה. אנחנו מזמינים את המיטות, יכולים להזמין דירוג מלון, להוסיף לילה, כל הדברים האלה. כמובן שאפשר, יש כאן, אפשר לקבל טוטל פה. אנחנו הולכים להזמנה, אוקיי, הולכים להזמנה, ממשיכים. כל המערכת הזאת מערכת אוטומטית, מחשבת לבד, כל ההזמנות נעשות לבד. אתר שפות. אתם מוזמנים גם לראות בווידאו השני את המערכת האחורית. אתם יכולים כאן להגדיל את העסק שלכם בצורה דרמטית, לחסוך כוח אדם, לחסוך טעויות. המערכת הזאת מתחברת למערכת של רכבים, מדריכים, מערכת חיצונית שאנחנו מחוברים אליה. אתם ודאי מכירים. אתם מוזמנים להפנות שאלות.